ההרחקות הרבות שנצטווינו כדי שלא להיכשל בעריות יותר מאשר שאר העבירות. והנה באיסור עריות שלושה מיני לאווין. לאו אחד על עצם ההסתכלות, כמו שכתוב, ולא תתרו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ועוד לאו על הערעור, כמו שכתוב, ונשמרת מכל דבר רע. ודרשו רבותינו זיכרונם לברכה, שלא יערער אדם ביום, שלא יבוא לידי טומאה בלילה. ולאווין של עצם המעשה חס ושלום, כפי המעשה שעבר, חס ושלום בעניין העבירה. כל חד לאו דילה, כל אחד עם הלאו שלו, עם האיסור שלו. אם כן, יש לאו מיוחד על ההסתכלות, ולאו מיוחד על הערעור, ולאו מיוחד על המעשה. ולא מצינו כאין זה בכל התרי"ג מצוות, אלא בעבודה זרה, שמצינו גם כן לאו על ההסתכלות, שנאמר אל תפנו אל האלילים, ולאו על הערעור, שנאמר ופן תישא עיניך שמיימה. וגם כתוב, אשר אתם זונים, דרשו, זה הערעור, עבודה זרה, ולאו על המעשה שנאמר, לא תעשה לך פסל. ובשביל זה הזהירה התורה שלושה לאווין, מפני שבזמן בית ראשון היה יצר של עבודה זרה גם כן קשה כמו עריות, ואולי עוד ביותר. לכן הזהירה התורה על אלו באלו שלושה לאווין, שהיה יצר תקיף בהם ביותר, כמו שמצאנו במדרש איכה בזה, ויצרד העבודה זרה ביטלו לרבנן, ואת היצר של העבודה זרה ביטלו אותו חכמים, כמובן במסכת יום הדף סמכת עמוד ב', ורצו גם כן לבטל יצר של העריות, ולא יכלו, מפני קיום המין. וששיהיה המשכיות, שגבר ואישה יביאו ילדים יחד, לכן לא ביטלו אותו. ועוד יש בעריות ובעבודה זרה, להבין מכל החמישה חושים. בריח, יש לב מהכתוב לא תנאף, מדרשו לא תהנה אף מבשמים של קישוטי נשים. וכן בעבודה זרה אמרינן, הלך בשוק והריח ריח של עבודה זרה ונהנה להריח, נקרא חוטה. ואולב מהכתוב, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם. ובשמיעה אמרו, כל באישה ערבה ובעבודה זרה שלא לשמוע למסית, כמו שכתוב, לא תעווה לו ולא תשמע אליו. ובתאימה אסרו לאכול עם אשתו נידה בקערה אחת, וכן באשת איש לפי שיטת הרבה פוסקים, כמו שלמדנו מאישה נידה, נאמר כאן לא תקרא ונאמר כאן לא תקרבו. וכן בעבודה זרה יש לב שלא לאכול מתקרובת עבודה זרה, שנאמר, תן תכרות ברית ליושב הארץ, וקרא לך ואכלת מזבחו. וכן מצינו בדיבור, שאמרו, אל תרבה שיחה עם האישה, ובעבודה זרה, פן תדרוש לאלוהיהם, וכן כי יסיתך. ואמר רבנו הרמב״ם, זיכרונו לברכה, בסוף הלכות איסורי ביאה, וזה לשונו, אין לך דבר בכל התורה כולה שהוא קשה לרוב העם לפרוש אלא מן העריות. עד כאן לשונו. שנפשו של אדם מחמדת אליהם, אם כן ממלא לפום צער האגרה, כמה שיש צער בעניין הזה שאתה רוצה להישמר ויש לך צער בעניין הזה, ככה גם תדע השכר שלך יהיה מאוד גבוה. כמה שאתה סובל בעניין הזה של העריות כאן, ככה תדע לך גם ככה יהיה השכר שלך מאוד גבוה. הוא משלם על זה יותר שכר מכל קיום הלאווין שבתורה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.